טוב, אני רוצה לדבר על, ביקשו ממני לדבר בסוף, אני ארחיב כמה מילים על המיזם הקיברנטי שממשלת ישראל אישרה והוא מוקם בימים אלו, המטה הקיברנטי, אבל אני רוצה לשים את זה בקונטקסט רחב ולדבר בכלל על לוחמת סייבר ואיך התפתחה ואיך הגענו לכאן ולשים את זה בקונטקסט עוד יותר רחב ובקונטקסט של הלוחמה בכלל, ואני מקווה שאת כל זה אני אספיק לעשות בזמן שהוקצב לי. מלחמות זה דבר שגילם בערך כגיל האנושות, כמו שאנחנו יודעים, אתם יכולים לראות בשקף הזה של הפתיחה פה בצד ימין איזה חבורת אנשים מתקופת האבן, שהשתמשה בכלי נשק שהיא מצאה סביבה, זאת אומרת אבנים, ומצד שמאל זה צילום אמיתי של מרכז המבצעים של האמריקאים במלחמה האחרונה ב-2003, כשהם כבשו את עיראק. אתם יכולים לראות איך נראה מרכז מבצעים כזה, את שלנו אני לא יכול להראות לכם, אבל הרבה אנשים יושבים מול צוגי מחשבים, צוגי מחשבים גדולים על הקירות, המרכז עצמו נמצא מרחק של כמה מאות קילומטרים משדה הלחימה, והכל הולך בתקשורת מחשבים כזאת ואחרת. ואיך מגיעים מכאן לכאן, על זה אני רוצה להגיד כמה מילים, ובסוף מה קורה, מה ההקשר של זה לסייבר. אני רוצה להגיד, קודם כל, שיהיה לנו ברור, אנחנו חיים בעולם טכנולוגי, מדעי, הקצב ההשתנות של הטכנולוגיה שאנחנו מתעסקים בה הוא מאוד מהיר, אנחנו רואים את הדברים הללו בחיוב, כל זאת תופעה יחסית חדשה בהיסטוריה האנושית. כדאי להזכיר את זה, כי נדמה לנו שזה היה ככה תמיד, זו תופעה שכל גילה הוא משהו, התחילה משהו כמו לפני 500-600 שנה באירופה המערבית, התחילה. אם תעשו ביקור, אם הייתם יכולים לעשות ביקור לפני 700 שנה באירופה המערבית, הייתם רואים את עולם שהוא מאוד דומה למה שאנחנו קוראים היום העולם השלישי מבחינה טכנולוגית, שלטון של הדת, חברות סגורות, אין מדע בכלל. כל המדע הוא המצאה של קבוצה של אנשים באירופה המערבית לפני איזה 400 שנה. והדבר הזה, אפילו לפני 200 שנה, כשגתה כותב את פאוסט, שזה יצירה מודרנית כבר, פאוסט חותם ברית עם השטן, פאוסט בשבילו זה מדען. במשך כל השנים, כל האלפי שנות היסטוריה, מדע, חידושים, נתפסו כדברים שליליים. נתפסו כדברים שליליים משום שחידוש אומר שאני דוחה את הסדר הישן, והמסורת, קיום המסורת וקיום הסדר הישן נתפסו כיותר חשובים מחידושים. עד היום יש קבוצות באוכלוסייה, אפילו אצלנו פה בירושלים, שתופסות את העולם בצורה הזאת, אבל בעולם המערבי לפחות הם במיעוט. עד לפני 400-500 שנה זה היה בכל העולם ככה. זה השתנה עם המהפכה, אנחנו מדברים על המחאה אצלנו, המחאה הראשונה, גם המילה פרוטסט, פרוטסטנטיות באה מהמילה מחאה, עם המחאה של מרטין לותר במאה ה-16, שערערה את שלטון הכנסייה הקתולית והביאה לכך שהכנסייה כבר לא יכלה להגיד מה אם הארץ מסובבת סביב השמש או השמש סביב הארץ, זה כבר לא עניינה, וכתוצאה מזה התחיל להתפתח הדבר שאנחנו קוראים לו מדע, ויש לכם פה את הציור המפורסם של ניוטון מהרהר בשאלה למה התפוח נופל למטה ולא אף למעלה. מהפכה המדעית הגיעה במאה ה-17, ניוטון עצמו מעיד שזה בעקבות ספר שהוא קרא של לורד בייקון, שנקרא נובו מורגנום, שבין היתר אתם כולכם מכירים, הוא אמר knowledge is power, הוא התכוון שאם אנחנו נדע איך הטבע עובד, יהיה לנו כוח, וה-knowledge is power, אני אגיע אליו אחר כך, הוא קשור לאינטרנט, הוא קשור לסייבר. לקח עוד 100 שנה והמהפכה המדעית הזאת חדרה לכל תחומי החברה, היא מה שאנחנו קוראים המהפכה התעשייתית. התחילו לבנות מכונות, בהתחלה זה הנולי תביעה באנגליה, וקטר הקיטור והרכבות והמכונות, ואנשים פתאום הבינו שמדע זה לא איזה עניין של איזה קבוצת אקדמיים סגורה באיזה חדר, משחקת באיזה משוואות, אלא יש לזה השלכות אמיתיות לגבי החיים החברתיים, וקם דור חדש של מתעשרים, ופחות או יותר אפשר להגיד שבמאות ה-18-19 באירופה המערבית לפחות, תם העידן שבו כל התרבות כולה הייתה בנויה על חקלאות, והחל העידן של התעשייה שאנחנו עדיין במידה רבה מאוד חיים איתו היום. בתוך כל הדבר הזה, יש פה את הרשימה של כל המהפכות שתיארתי, בתוך כל הדבר הזה התרחשה לה גם מהפכה פוליטית.
משום שהמתעשרים החדשים לא רצו לציית למעמדות של האצילים, כי יש להם כסף, יש לי כסף, למה שאני אשמע בקולם, ובעיקר בגלל סיבה מהותית, שעמד עליה פילוסוף בשם קרל פופר, שאומר, יש משהו מאוד משותף למדע ולמהפכה הפוליטית ולמשטרים הליברליים הערבים, הדמוקרטיות הליברליות המערביות, שהוקמו החל מהמאה ה-18 באירופה המערבית. ומה שמשותף זה שהן מקדשות חידוש. זאת אומרת, שמגיע מישהו עם רעיון חדש, לא אומרים לו, תשמע, זה פוגע במסורת, זה לא רציני, כתוב בתנ"ך ההפך, או באיזה ספר של איזה אריסטו שכתב לפני 1,000 שנה משהו אחר. זה לא, אוטוריטות לא חשובות בכלל. כל רעיון חדש צריך לקבל הזדמנות לבחינה רציונלית, ואנחנו צריכים לקדם חדשנות. המבחן הוא האם הרעיון עומד במבחן המציאות או לא. כשזה במדע, או המבחן המציאות זה ניסויים, צריך לבדוק במעבדה או לראות אם זה עובד או לא. כשזה בפוליטיקה, אז מבחן המציאות זה, כל רעיון חדש, זה אומר, בוא ננסה אותך, נבחר אותך, בוא נראה, תהיה טוב, תמשיך, לא תהיה טוב, אנחנו דוחים אותך, ולכן יש משהו משותף לעניין הזה של המשטרים החדשים האלה ושל המדע. כל הרעיון עומד על שני שלבים לפי שיטתו של פופר, שלב של יצירתיות שבו מעלים רעיונות חדשים, ושלב של ביקורתיות שבו בוחנים את הרעיונות האלה ומסלקים את מה שנכשל. מה שלא נכשל עדיין מועמד או לסילוק או להתברר כדבר שאפשר להשתמש בו. הבעיה בתרבות הזאת היא שהיא בעצם מסמלת את סוף עידן האוטוריטות. זה אוטוריטות זה לא רק במדע או בדת, אוטוריטות זה גם בשלטון, כן? תראו מה קורה היום בישראל, כן? אין כמעט שום אוטוריטה שאנחנו מקדשים. אין פרות קדושות יותר. אנחנו לא מוכנים לקבל שום דבר שהוא מגיע מלמעלה, וכל הדברים האלה יש להם שורשים מאוד עמוקים, כי האלמנט של הביקורת, של העמדת הרעיונות בביקורת, הוא, הנשיא פרס אמר לי פעם דבר יפה מאוד, הוא המצאה יהודית בכלל. תפתחו את התנ"ך ותקראו, כן? התנ"ך מלא ביקורת מהדף הראשון ועד האחרון. הוא אומר, אנחנו המצאנו את הביקורתיות, זה מצוין למדע, כמו שפופר אומר, זה רע מאוד לפוליטיקה, כמו שכולכם יודעים, אבל זה המצב. על הדבר הזה, טופלר, שבטח חלקכם קרא את ההלם השלישי, הלם העתיד, הגל השלישי, את הספרים האלה של טופלר, ביסס איזו תפיסה שאומרת, האנושות עברה טרנספורמציה מתרבות של חקלאות לתרבות של תעשייה לתרבות של מידע. כל עידן כזה יש לו מאפיינים משלו, הכלכלה האחרת, בחקלאות המקור העיקרי לעושר זה אדמות, בתעשייה זה בתי חרושת, בעידן השלישי האנשים הכי עשירים בעולם זה אנשים כמו ביל גייטס, הם לא תעשיינים ולא חקלאים, הם עורכים לך בעצם מידע או רישיון להשתמש במידע שהם יצרו. ולכל גל כזה יש לו גם צורת מלחמה אחרת. זה תרבות היא כוללת, גם המלחמה וגם השלום וגם החיים הכלכליים מוכתבים על ידי איזה מוטיב אחד מוביל. במקרה שלנו, טופלר היה אחד הראשונים שהבין החל משנות ה-60, ה-70 של המאה ה-20, שבמקרה שלנו התרבות עומדת על דבר חדש שנקרא מידע. וכל זה בעקבות המצאת הכלי הזה שנקרא המחשב, שאני מניח שאתם יודעים שאת המחשב הראשון, הדיגיטלי, המחשב הרב תכליתי, כן, לא משהו שעושה איזה פונקציה מיוחדת. המחשב הדיגיטלי הראשון בנה פון נוימן, זה האניאק, ב-1946, עבור הצבא האמריקאי, לחישובים בליסטיים. אתם יכולים, הוא עומד פה בתמונה מצד שמאל ליד חלק מהמחשב הזה. זה אולם בערך בגודל הזה, מי שמזדמן לאברדין ליד וושינגטון יכול לראות שם את זה כמוזיאון. מחשב ענק, הכל משופרות אלקטרוניות. ובמקביל, בתחרות בינו ובין טיורינג, טיורינג שנה אחת אחרי זה, את המחשב הראשון בבריטניה, ופה בתמונה מה שאתם רואים זה טיורינג ליד, לא מחשב, זה מכונה שנקראת בומבה, שזה מכונה מכנית של גלגלים מסתובבים, שהוא השתמש בה בשביל להאיץ את היכולת לנסות קודים לפצח את האניגמה של הגרמנים. זה עבודה די מתסכלת, ולכן איך שנגמרה המלחמה, אחד הדברים הראשונים שהוא עשה זה לשבת ולבנות מחשב דיגיטלי שיעשה את זה הרבה יותר מהר.
פון נוימן היה אחראי על החישובים של פצצת האטום, של פרויקט מנהטן, גם זאת עבודה די מתסכלת, הכל ביד, עת ונייר, ולכן גם הוא הייתה לו את המוטיבציה הגדולה הזאת, ושניהם ביחד הם בעצם אבות המחשב המודרני. אתם כולכם מכירים את העניין של המזעור, התחיל מהשפופרות שם בצד שמאל למעלה, עבר לטרנזיסטורים שכשאני הייתי ילד, אז הגודל שלהם היה כמו איזה חצי אצבע עם השלושת החוטים האלה שאתם רואים כאן, והיום על צ'יפ בגודל של מטבע אנחנו שמים כמה מיליארדי, כמה ביליונים של טרנזיסטורים, וזה חוק מור. אתם רואים פה ברקע את גורדון מור ממייסדי אינטל, שחזה בשנות ה-60 כבר, שכל שנה וחצי, שנתיים, אפשר יהיה לחתוך את פרוסות הסיליקון לאובי שהוא חצי מהאובי הקודם, ועל ידי זה להגדיל את צפיפות הטרנזיסטורים על הצ'יפ בערך פי שניים, וזה אומר מיד הגדלה במהירות המחשב. אז יש לכם פה על סקאלה לוגריתמית כזאת, אתם יכולים לראות את מהירות המחשב כפונקציה של השנים ולראות שזה עובר, זה באמת מקיים את החוק הזה. זה עד 2005 בערך, ואם אתם רוצים לראות עד 2011 זה כאן, הפרטים לא כל כך חשובים. זה גרם למהפכה אדירה בצורת הלחימה. כשהמחשב היה גדול, אני פגשתי פה בחוץ כמה אנשים ש... כשאני התגייסתי לצבא, היה לכל צהל איזה שני מחשבים. גם פה אני רואה בקהל מישהו. היה לכל צהל איזה שני מחשבים באולמות כאלה גדולים, שהביצועים שלהם היו הרבה יותר חלשים מלפטופ הזה שנמצא פה על ה... מהלפטופ הזה שנמצא פה על הדוכן. המחשב היה גדול, השתמשו בו לחישובים אופליין כאלה של כל מיני דברים. בשנות ה-80 זה היה פעם הראשונה שהמזעור גרם לזה שאפשר היה להכניס מחשב לתוך מטוס, מחשב אמיתי, כן? היה לנו כבר בשנות ה-70 דבר שקראנו לו מחשבים במטוסים, אבל הם היו מחשבים אנלוגיים, הם לא היו מחשבים דיגיטליים. פעם ראשונה שהכנסנו מחשב דיגיטלי למטוס, זה בשנות ה-80, ופעם ראשונה שהכנסנו מחשב, זה נעשה עוד יותר קטן, לתוך פצצה, זה בשנות ה-90. עכשיו, ברגע שיש מחשב בתוך פצצה, אז זה עושה שינוי אדיר בלחימה, ואפשר, יש לכם פה דוגמה, אם תיקחו את המטוסים שהיה לנו, זה הפנטומים, במלחמת יום כיפור, לא היה להם מחשבים, היה להם מחשבים אנלוגיים, אז פנטום זורק 20 פצצות, הסיכוי שלו לפגוע בטנק זה 1-2%. תקפצו 10 שנים קדימה לשלג, למה שהיום אנחנו קוראים לבנון הראשונה, כבר יש מחשב במטוס, הסיכוי קופץ פי 5 בערך ל-7%. תלכו לעיראק עוד 10 שנים קדימה, עיראק ב-2003, הסיכוי כבר יותר גדול מ-100%. איך יותר גדול מ-100%? יש לכם פה דוגמה של F-15 זורק 4 פצצות חכמות, כל אחת הולכת לטנק אחר, כי היא אינטליגנטית, בגלל המחשב. היא הולכת לטנק אחר, ואתה יכול אפילו להכות אולי 3 או 4 טנקים ביעף אחד, לעומת 1% מקודם. ולכן, אתם יכולים לראות פה בטבלה על הקיר, אחוז הפצצות החכמות בסדק הלך ועלה באופן דרסטי, מ-8% במלחמת המפרץ הראשונה ל-35% בקוסובו, ל-68% בעיראק, כמעט ל-100% היום, ואין יותר כמעט פצצות טיפשות, מה שקראנו פצצות שימוש כללי, GP. זה הוביל למהפכה בתחום הביטחון, במה שקרה Revolutionary Military Affairs, וזה הוביל את אלה שעסקו בכך, והיה לי הכבוד להיות אחד מאלה במשרד הביטחון, הוביל להבנה שהמחשב הוא כל כך קריטי שכדאי לפגוע בו. זאת אומרת, אם בעצם כל השדה הקרב המודרני מבוסס על אמל"חים שהם מפוקדי מחשב, אין שום סיבה בעולם שאנחנו נניח למחשב על זה לפעול כהלכה. אנחנו יכולים להילחם דרך המחשבים עצמם, נפגע במחשבים, אני אדלג רגע על המחשבים הקוונטיים, והתפתח תחום של לוחמת מחשבים. מה זה קרה? מתי הוא התחיל להתפתח? אני אחזור על זה אחר כך, אני אתאר לכם. במדינת ישראל, בצה"ל, בערך בתחילת שנות ה-90. במדינות אחרות קצת יותר מאוחר. בכל אופן, העולם כולו נעשה ער לדבר החדש הזה. בדרך כלל העולם התעורר ב-2007 במלחמה הווירטואלית נגד אסטוניה. האסטונים הזיזו איזו מצבה לזכר החייל האלמוני שהרוסים השאירו שם, הסובייטים השאירו שם לפני שהם עזבו את אסטוניה. הזיזו אותם מקום אחד למקום שני שלא היה מכובד בעיני הרוסים. והרוסים, לא ברור אם זו הממשלה הרוסית או האזרחים הרוסים,
כעסו, וניהלו התקפה מסוג ההתקפות שהיה לנו פה לפני כמה שבועות על אתרים, על הבורסה, על אלעל, מה שקוראים Distributed Denial of Service, DDoS, שזה בעצם העמסת הרשתות של הגישה למחשבים, של הסרברים, העמיסו אותם בכמות כזאת שהם קרסו ואי אפשר היה לגשת אליהם. אסטוניה מדינה מאוד ממוחשבת, הכל נעשה, אפילו הבחירות הם מצביעים באינטרנט מהבית. באינטרנט, פתאום אנשים תפסו שהאינטרנט, לכאורה האינטרנט זה ביטוי כמעט עליון לטכנולוגיה, לצד החיובי של החדשנות והטכנולוגיה, הביטוי הכי מתקדם שיש, משום שזה מערכת פתוחה, כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה, כל הרעיונות של חברה פתוחה מגולמים יפה מאוד בתוך האינטרנט הזה, ופתאום מתברר שהוא גם חרף יפיות, הוא גם נקודת תורפה. יכול מישהו לנצל את המערכת הזאת ולהיכנס דרכה בתקיפה יחסית פשוטה של דידוס כזאת, לשתק כמו שקרה לאסטוניה איזה שבועיים מדינים. שנה אחרי זה נלחמה רוסיה באמת, הפעם נלחמה ממש עם פצצות וטילים, עם טוסים, רקטות ברוסיה, והפעם ברוסיה, בגרוזיה, בג'ורג'יה, והפעם ביחד עם הפצצות והטילים היה גם התקפות סייבר יותר מתוחכמות, שנכנסו לתוך מערכות השליטה והבקרה של הצבא הגרוזיני, לתוך מערכות השלטון, והפילו אותם. לא רק דידוסים כאלה, ומה שהקל מאוד על התנועות של הצבא, הכיבוש שהרוסים עשו בג'ורג'יה. שני הדברים האלה עוררו את העולם מתרדמתו, ואז הייתה המכה הזאת של מה שקוראים סטאקסנט, זה פה בחלק העליון, שמיוחס על ידי השקף הזה, לקחתי אותו מה-New Scientist. אתם רואים שזה מיוחס לישראל, זה לא שקף שאני שם לכם, המקור כתוב למטה. מיוחס לישראל בגלל שההיגיון אומר שמי שרוצה להרוג את הצנטריפוגות בנתנז, באיראן, זה כנראה ישראל. זו הסיבה היחידה לייחוס הזה. והדבר הזה יקל לתודעה של העולם, משום שעד לאותו רגע, כל האירועים מהסוג הזה שאני תיארתי לכם מקודם, והאירועים הידועים האחרים שהיו, כולם נתפסו כחלק ממשהו שקשור לרשת. לאינטרנט, לרשתות האחרות, לפייסבוק, לכל הדברים מהסוג הזה. יש את המחובר, אז זה מתקבל על הדעת שדרך החיבור הזה מישהו ייכנס וינסה גם לפגוע בך. המתקן בנתנז הוא לכאורה מנותק מהעולם החיצון. אין לו קשר לא אינטרנט ולא אינטרנט ולא שום קשר רשת פנימית, הוא מנותק מעולם החיצון, ועדיין מישהו הצליח לחדור למחשב ולהכניס בו איזה תולעת שהרסה את הצנטריפוגות. כשחושבים על זה, תגיעו מיד למסקנה, אם תחשבו על זה שנייה, שאין דבר כזה בעולם, מחשב שמנותק מעולם החיצון. גם אם הוא לא מחובר לאינטרנט ולרשת, עדיין יש לו, אני מכניס לו דיסקים, הוא קורא מידע, הוא מזין מידע, אפילו אם אני אוציא לו את כל הדברים האלה ויעשה את הכל ביד, אני צריך שיהיה לי פה איזה תוכנת Windows או PowerPoint כמו שאני משתמש בה או משהו, כל הדברים האלה מחייבים איזושהי אינטראקציה בין העולם החיצון ובין המחשב, צריך לשנות גרסאות, להחליף תוכנה, טכנאים, יש אלף ואחד גורמים שכל הזמן עושים אינטראקציה עם המחשב, וכל אחד מהם יכול בידיעתו, שלא בידיעתו, להדביק את המחשב, גם אם הוא לא קשור לאיזשהו רשת חיצונית. ואת זה העולם הבין בסטאקסנט. והדבר השני שהסטאקסנט ייקח ככה לתודעת העולם, זה שבפעם הראשונה באירועים מהסוג הזה, מה שנפגע זה לא המידע. אנחנו בעברית, אנחנו במשך שנים תרגמנו את המונח סייבר סקיוריטי לאבטחת מידע. כי מה שהיה לנו בראש, אולי במידה רבה של צדק בהתחלה, שהנכס העיקרי שיש במחשבים האלה זה מידע שהם אוגרים או מנהלים. ולכן, אם אתה רוצה להגן על עצמך מפני התקפות כאלה, אתה צריך להגן על המידע הזה. לחסום את הכניסה, לקודד אותו, יש כל מיני דרכים שזה לא המקום לפרט אותם. מה שקרה בנתנז, שנפגע משהו פיזי, כן? צנטריפוגות, שזה מכונה, נראית כמו מכונת כביסה כזאת, רק מסתובבת קצת יותר מהר. אני תמיד שואל, דרך אגב, זה דבר מדהים. מישהו יודע באיזה מהירות מסתובבת מכונת כביסה בייבוש? זה יפה, דרך אגב. גם פה קרה מה שקורה לי כל פעם שאני שואל. תשימו לב שכל אלה שענו זה היו גברים.
זה, אני אעשה על זה פעם מחקר, איך זה. למה דווקא הגברים יודעים באיזה מהירות המכונת כביסה מסתובבת? אבל זה מעניין. בכל אופן, צטרפוגה מסתובבת 60 אלף, לא 800, אלא 60 אלף סיבובים בדקה, ואין בה שום מחשב. זאת אומרת, איזה מחשב גרם לזה, איזה תולעת, איפה נדבקה התולעת שגרמה לזה שהמחשב הזה, שהצנטריפוגה נהרסה? יש לה דבר שנקרא בשפה המקצועית בקר בכלל. הוא לא נקרא מחשב, כן? בקר סקאדה, מה שאנחנו קוראים, שהוא בעצם מחשב. כי בקרה לא עושים כמו בסרטים של פעם, מישהו מסתכל באיזה שעון, רואה שזה חורג לאזור האדום, הוא מסובב איזה מעגל. שזה 60 אלף סיבובים בדקה, אתה לא מסוגל לעשות. זה צריך משהו ממוחשב. ובקרים ממוחשבים כאלה יש, אני בטוח בבניין הזה, זה לפחות 10, אם לא יותר. בכל מקום יש בקרים כאלה, והם מחשבים. ולמחשבים האלה, זאת אומרת לבקרים, מה שנקרא בקרים, שהם בעצם מחשבים, לשם נכנסה התולעת הזאת, וזו תולעת קצת מתוחכמת, שהיא ידעה לזהות אם הגיעה לאזור של צנטריפוגה שמדברת פרסית, או לצנטריפוגה, או למשהו אחר, ורק אם זה צנטריפוגה שמדברת פרסית, אז היא תקפה אותה, ואם לא, היא הלכה לישון. כשאתם חושבים על זה, כמעט כל מערכות החיים הקריטיות שלנו, הן מנוהלות מחשבים. אם אני מכליל בתוך המילה מחשב, גם את הבקרים האלה למיניהם, וכל הדברים מהסוג הזה. פה יש לכם דוגמה של רכבת, לא מהסוג שאנחנו עוד רואים אצלנו, אולי נראה עוד אחד, הממשלה החליטה, שגם אנחנו נעשה רכבות מהירות, אבל הרכבות אצלנו הקיימות היום, הם בעצם רובוטים. הם לא, יש שם אחד שנקרא נהג, שתפקידו העיקרי עלי אדמות, הוא שם בשביל שיהיה את מי להאשים במקרה של תאונה. חוץ מזה אין לו שום פונקציה. הקרונות של הרכבת שעוברים על סנסורים על המסילות, הסנסורים מזהים איזה קרון עבר מעליהם, יש כבל נתונים לאורך הרכבת, הוא רץ, כל הנתונים האלה רצים לאיזה מרכז מחשבים ארצי, במקום מרכזי בארץ, שם המחשב יודע איפה נמצאת כל רכבת, והוא שולט במהירות שלהם, עוצר אותה, מניע אותה, מתחיל את התנועה בתחנה, עושה את כל הפעולות כך שלא יהיה התנגשויות. עוצר אחד שהשנייה תחסה וכל מיני דברים מהסוג הזה. הנהג, מה שאנחנו קוראים נהג, הוא שם למקרה שזה לא עובד. שיש איזו תקלה, זאת אומרת מה שקוראים למקרה חירום, מקרה חירום כמו שאתם יודעים אף פעם לא, אף אחד לא מספיק זריז בשביל להשתלט עליהם, ולכן הוא תמיד זה שיהיה אשם בתאונה. עכשיו תראו לכם שמישהו נכנס לכבל הזה, ומכניס איזה תוכנה מזיקה כזאת, איזה סוג של וירוס, שנכנס חזרה לתוך המחשב המרכזי, ועושה שינוי קטן, שבמקום למנוע התנגשויות, אתה רק עושה התנגשויות, ואתה יכול לראות פתאום אלפי הרוגים בדבר הזה. הנזק האמיתי שיכול להיגרם מלוחמת סייבר כזאת, הוא לא באמת המידע שכלול במחשבים האלה. זה יכול להיות הרוגים ממש. ואותו דבר זה הבתי חולים שלנו והרמזורים וכל התחנות כוח, הבורסה. כן? אפשר לשנות, במקום שאתם כל היום תנסו לקנות ולמכור מניות בזה, אפשר לשנות את הערך ישר בתוך המחשבים, אם הם לא יהיו מוגנות. ולכן אנחנו צריכים לשנות קצת את הפרדיגמה ולהפסיק לדבר על אבטחת מידע ולדבר על אבטחת סייבר שהיא משהו כללי יותר, היא לא רק אבטחת מידע, היא כמובן כוללת גם את כל אבטחת המידע, לא צריך לזלזל בזה חס וחלילה, אבל הלב של העניין הוא אבטחת החיים התקינים כנגד התקפות על מערכות חיים חיוניות שמתבצעות באמצעות פגיעה במחשבים השולטים והמבקרים את המערכות האלה. ישראל, כמו שאמרתי לכם, נמצאת בתחום הזה כבר משנות ה-90. היא נמצאת משנות ה-90, זה לא סתם לפני איזה שלושה שבועות בערך, פה בצד שמאל למעלה, אתם רואים, הוצאתי שקף אחד מהדוח של מקאפי, שזה אחד מהחברות הגדולות בעולם להבטחת סייבר, שמדרג את המדינות בעולם לפי רמת ההבטחה שלהם, הוא מדרג את ישראל יחד עם שוודיה ופינלנד בין שלוש הראשונות בעולם. כבר 10 שנים, אחרי שהתעסקנו בזה בתחילת שנות ה-90, אני מזכיר שתחילת שנות ה-90 עוד אינטרנט לא היה ביתי, זאת אומרת, היו רשתות כאלה במקומות לפיזיקאים, לכל מיני מקומות בדרפה, בסרן, במקומות כאלה, אבל לא מה שיש לכל אחד בבית. למרות זאת הבנו אז שהתחום הזה הוא נקודת תורפה גדולה, התחלנו להתעסק בזה, וברגע מסוים גם הבנו
שמדינה מודרנית כמו ישראל, כמו ארצות הברית או שאר המערב, יש לה פה נקודת תורפה אדירה. ולכן, והנקודת תורפה היא לאו דווקא בתוך מערכות הצבא וההגנה. כן, זה בייצור של הכוח, במים, ברכבות, בכל דבר מתחום החיים הרגילים. ולכן כבר ב-2002, זאת אומרת כבר לפני 10 שנים, הממשלה החליטה על הקמת גוף חדש, זה ראם, הרשות להבטחת מידע, כמו שהוא נקרא אז, שתפקידו להגן על תשתיות קריטיות מסוימות. לא נתנו לו להגן על כל המרחב האזרחי, אלא יש רשימה מצומצמת של תשתיות שהותרה, ביניהם החשמל והדברים מהסוג הזה, וכל כך הרבה. וראם עשה את עבודתו, ולפני שנה וחצי, עוד מעט זה כבר יהיה שנתיים, שזה כבר 10 שנים אחרי שהראם עובדת, החליטה הממשלה לבחון את כל העניין הזה מחדש, והוקם הדבר הזה שנקרא המיזם הקיברנטי הלאומי. זה צוות שאני עמדתי בראשו, וגם היו חברים בו גם ניצן אוריאל שיושב פה על הבמה, וגם שוקי שיושב פה על הבמה. ואני לא זוכר אם יורם היה חבר פורמלי או לא, אבל עזר לנו מאוד. סך הכל לקחנו את כל מי שכמעט קשור לעניין הזה בארץ שאפשר לדבר איתו, והגשנו בסופו של דבר לממשלה דוח שנידון בקבינט, ובאוגוסט האחרון אושר. אני אדלג על החזון ועל מה עשינו, ואני אעבור להמלצות של הדוח הזה. אם יש זמן, אז אני אחזור אחר כך. ויש לכם פה תמצית של ההמלצות, אני לא אעבור על כולם, אבל ההמלצה הראשונה הייתה, אמרנו לעצמנו, אוקיי, עכשיו פעם ב10 שנים נתעורר, נקים איזה, נעשה איזה עבודה, נמליץ המלצות, הממשלה תאשר, זה לא מספיק טוב. הטכנולוגיה רצה נורא מהר, בדיוק כמו שראינו שאותן, נדמה לי 19, נכון, ניצן, תשתיות שהוגדרו בעבר, היום הם רק קצה קצהו של מה שצריך להגן עליו. 10 שנים אחר כך, אני מניח ש10 שנים מהיום זה יתברר לנו עוד פעם משהו דומה לדבר הזה, הכל משתנה, ולכן צריך שיהיה 24 שעות ביממה גוף לאומי שעושה את העבודה הזאת, לא ועדה חד פעמית כל איזה 10 שנים, והמלצנו להקים מטה סייבר לאומי, הממשלה החליטה על זה באוגוסט האחרון, ובראשון לינואר הוא הוקם. עד הראשון לינואר אני מילאתי את מקום ראש המטה הזה, אבל מהראשון לינואר יש דוקטור אביתר מתניה, הוא ראש המטה הזה, ובכנס הבא היה כדאי שהוא יבוא וידבר על, על הדבר הזה. המלצה השנייה שהיא קשורה לעניין הזה, זה הרחבת הסמכות של ראם לכל המגזר האזרחי. זה שאני אומר הרחבת, זה לא אומר שהוא עכשיו ילך ויבדוק שכל סופר וכל חנות מקולת, בכל מקום הם, המחשבים שלהם, הקופות שלהם והכל מוגן באינטרנט, אלא הוא צריך לקבוע את המדיניות, לעבוד לפי סדרי עדיפויות. חלק מהפתרונות שצריכים לנתן כאן הם קביעת תקנים וסטנדרטים, זאת אומרת, אם אתה בנק, אתה צריך לעמוד בסטנדרט א', אם אתה מקולת, אתה צריך לעמוד בסטנדרט ג', אבל שיהיה ברור מה צריך לעשות, איזה מוצרים צריך לעשות בשביל להגן על עצמך. באופן כללי, למרות כל ה... בהתחלה הסברתי את האיום ואת כל הדברים האלה, כשאתה מגן על עצמך, היכולת לגרום לך איום יורדת פלאים, והיא מצטמצמת למספר של מדינות קטנות. לא כמו היום, שכל איזה קבוצה של כמה הקרים עזועים שמשעמם להם, יכולה לפרוץ כמעט לכל מחשב ולעשות לנו נזקים. למזלנו, לא בתשתיות הקריטיות, כי על זה אנחנו כבר 10 שנים מגינים, אבל בעיקרון היו יכולים לעשות גם נזקים שמה. ולכן אנחנו, שתי המלצות האלה, 1א ו-1ב, הן בעצם המלצות החשובות ביותר. המלצה שניים, סימנתי אותה פה, הדגשתי אותה כי היא קשורה לתעשייה ובעצם לקהל שיושב כאן. נניח רגע שאנחנו נבנה, נמליץ איזה המלצות, והממשלה תאמץ אותן והכל יעבוד. בסדר. מן הסתם התעורר צורך בטכנולוגיות אחרות שלא קיימות היום, גם בעוד 2 ובעוד 3 ועוד 4. אז חלק מהחוכמה בלהמליץ על ההמלצות שבנות קיימה, זה שהמערכת תהיה כזאת שהיא
מתאימה את עצמה כל הזמן ומזהה איומים חדשים, מפתחת טכנולוגיות חדשות, והיא חיה כל הזמן. היא לא מערכת חד פעמית ככה בבוסטים. בשביל זה אין שום דרך בעולם לעשות את הדבר הזה אם לא משלבים בזה את התעשייה. אי אפשר לעשות את זה בתוך הממשלה או בתוך מערכות הביטחון, משום שהן קטנות מדי, אין להם אף פעם מספיק אנשים בשביל להתחרות עם מה שהתעשייה החיצונית יכולה לספק, בדיוק כמו שקורה בהייטק. ולכן התעשייה חייבת להיות חלק מהמערך הזה. זה אומר מיד שחייבים להרשות לתעשייה, זה בשבילך יראת את זה. חייבים להרשות לתעשייה לייצא טכנולוגיות של סייבר. משום שהשוק המקומי בארץ בכל דבר, גם בתחום הזה אבל, הוא קטן מדי. אז אתה יכול לבנות תעשייה, זו חברה קטנה של 30 איש וזה בסדר. אבל אם אתה רוצה באמת תעשייה גדולה בסוף, חיה, נושמת, פועמת, שמפתחת ומשקיעה מכספה, אתה חייב להרשות לה למכור בשוק העולמי. זה אומר מיד שהמלצה שניים, מה שכתבנו פה, מדיניות ורגולציה לעידוד תעשיית הסייבר, נעשים דברים מאוד חשובים. המגזר העסקי לא ישקיע מכספו בפיתוח של טכנולוגיה, אם לא יהיה לו מושג ברור או חצי ברור, 13 ברור מראש, מה מותר לו, מה אסור יהיה לו לייצא, מה מותר לו למכור, וזה דברים שצריכים להיות שקופים לכולם. יש פה רשימה עצומה של המלצות, בכל התחומים, אנחנו באמת פרסנו את זה על כל הספקטרום, כולל החינוך ותשתיות, מחשבי על, סימולטורים. יש פה אולי דבר מיוחד לנו, זה המלצה 7, מעטפת הגנת סייבר לאומי. בדרך כלל, כשאתה רוצה לעשות הגנת סייבר, אתה יכול להגן על המחשב עצמו בקצה, בסוף, זה סוף הדרך, כן, אני יכול לשים פה איזה תוכנת אנטיווירוס, זה סוג מסוים של הגנה, אבל אם אני אלך אחורה ויגן על הסרבר נגיד, זה יותר טוב, וכמה שאני אלך אחורה בדרך כלל זה יותר טוב, כן? יש איזו היררכיה שכמה שאתה הולך יותר אחורה, אתה תצטרך אחרי זה לטפל בפחות איומים. זה כמו הגנה מפני טרור נגיד, שבסוף אנחנו שמים שומר במסעדה, זה למקרה שכל שאר השלבים עד אז ייקשלו. אבל שומר במסעדה זה לא באמת הפתרון האמיתי לטרור, צריך ללכת כמה שיותר אחורה עד למקור שממנו הטרור יוצא. ישראל יש לה יתרון על רוב מדינות העולם בתחום הזה, שבגלל שמבחינה תקשורתית היא א' י'. למרות שאנחנו לא נראים אי, יש גבולות יבשתיים גדולים, עדיין לא זורמת תקשורת בינינו ובין מצרים או ירדן או סוריה או לבנון. כמעט כל התקשורת החיצונית שמגיעה למדינת ישראל מגיעה דרך מספר ספור של קבלים בים ודרך כמה ערוצי לוויין, לוויני תקשורת. מספר קטן מאוד של ערוצים. מה שמאפשר, אם אתה יכול, מישהו רוצה לשבת על הערוצים האלה, ואם יש לך מחשב מספיק מהיר, כי כמות הביטים שעוברת שם היא גדולה, ואם יש לך מחשב מספיק מהיר ואלגוריתמים מתאימים, מאפשר לך לבלום חלק גדול מההתקפות שמגיעות למדינת ישראל, לפחות אלה שמגיעות מבחוץ, זה לא הכל, הרי חלק מההתקפות יכולות להגיע גם מבפנים. אבל לפחות לבלום את ההתקפות מבחוץ, עוד לפני שהם נכנסו פנימה, עוד לפני שהם הגיעו לחברת החשמל או לרכיב קריטי אחר. אז זה תחום שמדינות אחרות, נגיד, מדינה כמו בלגיה או גרמניה לא יכולה לעשות את זה, כי היא פרוצה מכל עבר. אנחנו יכולים כנראה לעשות את זה. זה ייחודי לנו, שאר הדברים הם די דומים לשאר העולם. אני אסיים רק בשקף הזה. אנחנו קוראים לתקופות הפרה-היסטוריות בדרך כלל לשם הטכנולוגיה העיקרית שבה משתמשים, כן, תקופת האבן, כי הכל עשו מאבן, תקופת הברזל, כי את הכל עשו מברזל. אני משוכנע שנגיד 10,000 שנה מהיום, אנשים יסתכלו על התקופה שלנו, יקראו לזה תקופת הסיליקון, ולא התכוונתי לתמונה הזאת. תודה רבה.